כן, לרגל ציון יום השואה 2024, ארגון סייברוול חשף את מצב האנטישמיות ברשתות החברתיות. אז אילו מהן נלחמות מספיק בהכחשת השואה, ומה היו התגובות האנטישמיות בין היתר בעקבות התקיפה האיראנית? למשל, איתנו מנכ"לית ומייסדת הארגון טל אור כהן מונטמייר. שלום טל אור. הרבה עבודה. בזמן האחרון. מה את עושה בתחום הזה? זאת אומרת, איך הפעילות שלך בתחום? אני המנכ"לית והמייסדת של ארגון סייברוול, שהיא למעשה חברה לתועלת הציבור, שהשיקה הפלטפורמה הראשונה שמבוססת דאטה ומודלי AI, לנטר אנטישמיות ברשתות החברתיות הגדולות. אתם הייתם מוכנים לכזאת כמות, כזאת מסה של אנטישמיות שתקפה אותנו? אנחנו ניטרנו אחרי 7 באוקטובר עלייה של כ-86% באנטישמיות ברשתות החברתיות, זאת אומרת כמעט הכפלה, ובאמת מה שהיה מיוחד, נקרא לזה באנטישמיות שראינו, זה עלייה מאוד מאוד חדה בקריאות לאלימות נגד יהודים ונגד ישראלים, ובין היתר, איפה שזה פוגש אותנו היום, ביום השואה, גם איזשהו מעבר חד, בעיקר באנטישמיות ברשתות החברתיות בשפה הערבית, להעדה של היטלר. למשל, בעקבות התקיפה האיראנית, הציוץ היטלר צדק, עלה 2,600 פעמים בטוויטר בלבד, והגיע ל-1.8 מיליון צופים. וזה ביחד עם מה שבדקנו לגבי הכחשת שואה באופן כללי ברשת, שאנחנו ראינו פער מאוד מאוד גדול בין היכולת של הרשתות החברתיות בעצם להסיר הכחשת שואה בערבית לעומת באנגלית, מאוד מאוד מתכתב עם מה שאנחנו רואים ברשתות החברתיות. אנחנו רואים קריאה מאוד מאוד ברורה, בעיקר בשפה הערבית, למעלה מ-60% מאנטישמיות בשפה הערבית, היא קריאה היום לאלימות נגד יהודים וישראלים. אפשר לאתר ככה גם איומים ממשיים? אפשר בהחלט לנטר איומים ממשיים. מה שה-added value בסייברוול, זה אנחנו עובדים ישירות עם הרשתות החברתיות, ובעצם מוסרים להם דאטה וגם המלצות על מדיניות, על איך להוריד נרטיבים וטרנדים של אנטישמיות בסקייל. איך מנטרים? איך מנטרים? משתמשים בכל מיני שיטות, חלקם מעולם של Open Source Intelligence, של מודיעין ברשת הפתוח, חלקם באמת באמצעות מודלי AI ומודלי שפה. זה אחד מהיתרונות, נקרא להם, בשימוש ב-AI. עם זאת, ה-AI גם מהווה עבורנו איום ממשי. כי היום אנחנו נמצאים במצב שהאנשים שהם אסונים הכי קשים, כולל מדינות שהם אויבי ישראל, יכולים ליצור תוכן מאוד מאוד משכנע באמצעות AI, גם באופן ויזואלי, וזה גם משהו שאנחנו ראינו אחרי 7 לאוקטובר, ואם אתם יכולים לרשות לי להוסיף משהו, אחד מהדברים שאנחנו ממש ראינו, שאנחנו בודקים את הנושא של הכחשת שואה, ושיח שטנה נגד השואה, עיוות שואה והעדה של היטלר, אנחנו דווקא רואים שמדיניות ברורה ברשתות החברתיות עוזרת ב1% יותר גבוה. זאת אומרת, הרשתות החברתיות היום מסירים כ-35% מהדיווחים שאנחנו מעלים להם הלאה, שמדובר בהכחשת שואה פרופר. זה בגלל שהמדיניות מאוד ברורה. מי מהרשתות עושות את זה טוב יותר או קל יותר? אז אנחנו נתפלא לראות שדווקא טוויטר הייתה העלייה הכי גדולה מבחינת 10%, אבל מצד שני גם יש שם הרבה יותר תוכן שמכחיש שואה. מה הקריטריון ל10? מתי זה עובד? אם מישהו כותב משהו כללי, שנאה כזה... יגידו חופש הביטוי לצורך העניין, ומתי זה כבר לא. אבל מה שצריך לזכור לגבי הרשתות החברתיות האלו, זה שהן חברות פרטיות, והם החליטו ב-2020 שהכחשת שואה, ושיח שטנה נגד השואה, זה תוכן אסור. התפקיד שלנו בתור סייברוול זה בעצם לגרום לזה שהאכיפה תהיה בהתאם. למה שהם לא יעשו את זה? סתם יש איזה יהודי אחד נחמד, בחור צעיר ששולט ברוב הרשת החברתית בעולם. שלא נתחיל אפילו עם מרק צוקרברג, כי רוב התכנים שהסירו היו ישראלים. אז בואי נשאל את מנכ"לית סייברוול, מה קורה שם? היינו רוצים לחשוב שהרשתות היו משקיעים באיזשהו מומחה תוכן של אנטישמיות, שהיה מביא את המדיניות שלהם לרמה של אכיפה מושלמת. אבל עובדתית, אנחנו עם מאוד קטן, אנחנו קבוצה מאוד קטנה, ומעבר לזה, אנטישמיות זה סוג שיח שנאה מאוד מאוד ניואנסית ומאוד מאוד היסטורית. למשל, אם אנחנו לוקחים את זה בחזרה לנושא של הכחשת שואה, אנחנו ראינו שמקבץ קטן של 300 דוגמאות הגיעו ל-11 מיליון צפיות ברשתות החברתיות. אם אנחנו מסתכלים על הכחשת האירועים של 7 באוקטובר, שזה קמפיין שסייברוול ניטר, שהתחילה כבר ב8 לאוקטובר,
אותו מקבץ דוגמאות, 300 דוגמאות, הגיעו ל-25 מיליון צפיות. וואו. אז האנטישמיות גם משתנה כל הזמן. כן. ואני חושבת שמה שמחבר היום, בין היתר, בין יום השואה לבין 7 לאוקטובר, זה דווקא הנושא הזה של ההכחשה. כן. ההכחשה זה סוג של אנטישמיות מודרנית, מאוד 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 משכנעת כקונספירציה, ואנחנו צריכים לדאוג כחברה, לדרוש מהרשתות החברתיות, כשאנחנו אומרים לעולם לא עוד, אנחנו גם מתכוונים לנושא הזה של הכחשה. הכחשת טבח מכוונת נגד יהודים, מדובר באנטישמיות לשמה. כן, אנחנו רואים את זה. אסור להעלות את החומרים הגרפיים. בדיוק, ואנחנו רואים את זה גם עכשיו. דיברנו מקודם בהקשר של מרק צוקרברג, שהמון תכנים ישראלים הוסרו, כי התלוננו, אויבינו התלוננו. כדי להוכיח את זה צריך המון שימוש בגרפיקה קשה, נקרא לזה. כן. וזה עובר על חוקי הפלטפורמה. המון בלבול אצל הפלטפורמות, לצערי, בנושא של גם משפחות החטופים, ומה שאנחנו עברנו, והסיסמאות שאנחנו משתמשים בעצמנו בשביל להרים את עצמנו במצב הזה, להשתמש בזה כאיזשהו קריאה פוליטית, כשבפועל מדובר בעצם באיזשהו משבר הומניטרי בצד שלנו. האם יש לנו בכלל סיכוי, מספרינו הדלים, לעומת אחוז המוסלמים, בתוך הרשת ובעולם בכלל, האם יש לנו בכלל סיכוי? זה משחק של מספרים, זה כסף. זה כן משחק של מספרים, אבל בדיוק בשביל זה סייברוול קיימת, זה בשביל ליצור את הפתרונות הטכנולוגיים והדאטה, שיגרום לרשתות, לא רק יגרום להם, ובעצם מהווה להם איזשהו פתרון, לאכוף את המדיניות שלהם בצורה תקפה יותר, בצורה אפקטיבית יותר, באמצעות טכנולוגיה ודאטה. התקיפה האיראנית באמת השפיעה בסייבר? התקיפה האיראנית באמת השפיעה מבחינת זה שראינו באמת קריאה לאהדה ובעצם הדהוד של אותה תקיפה, ובאמת האהדה ספציפית של היטלר בתוך הרשתות החברתיות, ספציפית הקריאה הזאת שהיטלר אמר שהוא השאיר כ100 יהודים בעולם, בשביל שתבינו למה הוא קדח אותם. ואנחנו ראינו את ההדהוד של אותו מסר אחרי התקיפה האיראנית, שהגיע לה עוד פעם למעלה מ1.8 מיליון משתמשים בשבועות הבודדים אחרי התקיפה האיראנית. טל אור, תודה, תישארי איתנו טיפה לשיחה הבאה שלנו, כי אלחנן פלהיימר נמצא.